יש, צריכים מים? לא, עכשיו זה בסדר. ידעתי. יש לי שאלה. אתה חשבת להיכנס לדת? מה? מה שאתה שומע. מה זה חשבתי? אני בתוך. לא בתוך, אתה צריך להיכנס בתוך. אני בתהליכים. תראה מה אני רואה. קודם כל, אתה בן אדם נכון קטן, אבל אתה גדול. אתה בן אדם מאוד רגיש, כל דבר לוקח ללב, ואתה יותר מדי לחוץ, ואתה כל הזמן עובד קשה. עובד, אתה רוצה לעשות הרבה דברים, אני לא מכירה אותך. אני רואה... מה, אתה שר גם? אני רואה פה עליך שירים, אני רואה פה קידום, יש לך הצלחות בעבודה, מצליח, אבל מה אתה חותם? על מה אתה חותם? על מה אתה עושה? מה זאת אומרת? לא יודעת, ספרים, ניירות, אני רואה פה... חותם לילדות קטנות, למעריצות. אתה בן אדם, אתה בן אדם שאתה מכיר את האנשים הקטנים, אתה לא מסתכל על הגבוהים. אתה בן אדם מאוד צנוע, אתה אוהב לתת הרבה מעצמך, ובגלל זה אלוהים נותן לך הרבה כוח ונותן לך הצלחה. אתה תצליח בחיים. להתחתן צעיר, תשכח מזה, אין. לא? לא, אתה רצית להתחתן צעיר מאוד ולהביא כמה ילדים כמו החמולות, אבל לא, תשכח מזה. אתה כרגע לא מתחתן, אני רואה פה אחרי צבא, ראיתי שאתה רוצה להיכנס למשטרה גדולה, במשך זמן אתה תתקדם בגדול, אתה תצליח בגדול, אתה תעשה הרבה תחומים, מוזיקה, כתבים, הרבה דברים, ויש לך גם נסיעה בתקופה קרובה להרצאה, משהו שייכת לחוץ לארץ. אבל למה יש לך כל הזמן לחוץ? למה אתה עצוב? למה אני עצוב? לא יודעת, אתה יודע. אתה מועד במישהי? מה אני? אתה מועד במישהי? אני רואה פה בחורה. מה יש לך איתה? למה אתה מאוכזב? גם אני... מה? יש פה... מוכדות? אפשר הכל. אתה מאוכזב ממנה, אתה מאוכזב מעצמך, אתה מאוכזב ממנה, אבל תדע לך דבר אחד, זה לא הסוף. אל תיכנס לפלונטה, זה לא הסוף, זה לא הגורל שלך. אל תחלום חלומות, אל תהיה מבואס, תמשיך הלאה. אתה די רגיש מאוד, כל דבר פוגע בך, אתה מאוד עצוב כי חסר לך את הדבר הזה, אבל היא לא בשבילך. אין, אני רואה דרך יפה עוד, יש לך עוד הרבה מה להכיר, יש לך עוד, אתה יודע מתי אתה תתחתן? אתה תתחתן רק בגיל 26. 26? כן, זה לא כזה מאוחר, סנה. בשבילנו זה מה זה צעיר? לא, אצלי זה מאוחר. אני רואה פה, עוד יהיה לך 4 אבות בכמה שנים, עוד יש לך עוד הרבה זמן. 4? 4 אבות. אין לי כוח ל4. אתה מרגיש כרגע שאתה מאוהב בבחורה, אבל זה לא אהבה. זה ריגושים שאתה לא יודע מה לעשות.